שפתיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, ושוטריכם. מי חותם עציך, שואל ממך, כל איש ישראל. פרשת השבוע, השבת האחרונה של השנה. יש לנו עדיין את הימים האחרונים שנשארו לנו, שאנחנו יכולים עדיין לתפוס בהם, לנצל מה שאפשר. הפרשה פותחת, אתם ניצבים היום כולכם. בזוהר כתוב, מביאים את זה הרבה, שהיום, הכוונה היא ליום ראש השנה. כמו שכתוב, יהי היום ויבואו בני האלוהים להתייצב, אז היום זה הכוונה היא ראש השנה. ואתם ניצבים היום כולכם, אז זה מרמז שבראש השנה, אז כולם ניצבים, אתם ניצבים היום כולכם, כולם ניצבים, כל בני העולם עוברים לפניו כבני מרון, וכל אחד מי ישלב, כמו שכתוב שם בפיוט של נתני תוקף. ספרדים בהרבה קהילות לא נהגו לומר את הפיוט של נתני תוקף, אבל בקהילות של האשכנזים נהגו לומר. ושם הוא כותב, רבי אמנון ממגנצה, כותב, מי ישלב, מי יהיה לו שלווה, מי יתייסר, מי העשיר, מי העני. זה פיוט הכנה למוסף. כן, זה כותב שם דברים שמרעידים את הלבבות. כמה שאדם צריך להתכונן ולהתאים. טוב. אז אתם ניצבים היום כולכם. איך באמת אפשר להתייצב, לעמוד ניצב בדין? מי יצדק לפניך? כי לא יצדק לפניך כל חי. איך אנחנו יכולים? וכאן בפסוק, אז יש לנו רמז גדול, והעצה גדולה, העצה טובה לזכות בדין. אתם ניצבים היום, אתה רוצה להיות ניצב, כולכם, תהיה כולכם לפני השם אלוקיכם. יש, המשנה אומרת, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. אנחנו בתפילת 18, אחרי כל הבקשות שאנחנו מבקשים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אין בעיה. כל מה שביקשת, אני נותן לך. תביא צלחת, תביא כערה, משהו שאני אתן לך שם, תביא כלי. אז אנחנו אומרים, ברוך אתה השם, אני מברך את עמו ישראל בשלום, שים שלום, טובה וברכה. זה אנחנו מבקשים, כי לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. אם אין שלום, תדע לך, וכמו שאני אתן לך, אמזוג לך מרק במסננת של טריות. הכל יישפך לך שמה, איך אתה רוצה לאכול? לא יישאר לך כלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. המדרש אומר בפרשת נוח, על הפסוק, חבור עצבים אפרים, אנחנו. אומר המדרש, דורו של אחאב, אחאב היה עובד עבודה זרה. לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני השם. ככה הפסוק מעיד עליו. אין לו חלק לעולם הבא. ואף על פי כן, הדור של אחאב היו יוצאים למלחמה והיו מנצחים. למה? אומר המדרש, לא היה דלתוריה ביניהם. לא היה לשון הרע. הם היו באחדות. כשנמצאים באחדות, אז זה כוח גדול. אבי נשחיים מביא איזה משל שאומרים ש... עצי היער התחילו לפחד, להתנענע ולפחד. אז הם ככה, אחד אומר לשני, מה אתה מפחד? אז הם אומרים, אנחנו מפחדים. עוד מעט יבוא הקורת, יבוא הגרזל ויכרות אותנו. אז אחד עונה לשני, אם אף אחד מאיתנו לא ייתן את העץ שלו שיעשו ידית לגרזל, אז שום גרזל לא יוכל עלינו. זאת אומרת, הכל מתחיל בנו. ברגע שאנחנו, יש אצלנו איזה סדק, יש אצלנו איזה פרצה, ואחד כבר מתחיל לשתף פעולה עם הברזל, אז הוא כבר יכול לכרות את כולם. יער שלא הוא יכול לכרות בגלל שאחד הלך ונתן את הידית שלו. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אם אנחנו נהיה באחדות, אם אנחנו נהיה כמה שיותר אוהבים אחד את השני ורוצים אחד בטובתו של השני, אז כולכם לפני השם אלוקיכם. אבל המילה כולכם יש גם משמעות לא כל כך טובה. רש"י כותב בפרשת דברים, ותקרבון אליי כולכם, אומר רש"י כולכם בערבוביה. הנערים דוחפים את הזקנים, ותקרבון אליי כולכם, ככה באתם כולם. אבל כאן, כדי לכפר על זה, אז הוא אומר, אתם ניצבים היום כולכם, אבל ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, ושוטריכם, לפי סדר. תהיו ביחד כולם, אין בעיה. זה טוב, זה מצוין, אבל לפי סדר. לא ככה, כל אחד דוחף את השני ומעיף את השני. ואתה בא בצורה מסודרת וגם כן באחדות, אז תדעו לכם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. יש לך אפשרות לעמוד ניצב בדין ולנצח. זה נכון שמשאת ליבו של כל יהודי זה שעם ישראל יהיה מאוחד על כל השורות ועל כל הגוונים,
ושאין מחלוקת ואין שטן ואין פגע רע. אבל לפחות שכשזה לא יהיה רק בגדר של חלום ורק, איך אומרים, רק לדברים של עקבתא דמשיחא, לפחות במרש בארבע עמות של הבן אדם, מה שהוא כן יכול וזה כן מעשי אצלו, שמה תשתדל, שמה תנסה, תשתדל מה שאתה כן יכול. הגמרא אומרת שרב הונא בן רב יהושע נפטר, התנגיד, היה לו מוות קליני, באו הרב פאפה, הגיע לבקר אותו, ראה, והאנשים של החברה קדישא פעם היו רואים בפנים של הבן אדם, היו אומרים לו, זה נשאר לו עוד שעתיים לחיות, זה יש לו עוד 24 שעות. אנשים של החברה קדישא כבר היו, יש להם מקצוע. אז רב פאפה הגיע, ראה אותו, אמר, תכינו כבר את החיריכים, זהו, אין מה לעשות איתו. הלך לביטיב את הדרקייה. בסופו של דבר, הוא חזר, רב הונא בן רדא רב יהושע, חי. אז רב פאפה היה מתבייש לראות אותו. כי מה זה נראה, כאילו אתה חיפשת שאני אמות, אתה כבר אומר לאנשים תכינו את החיריכים. פגש אותו פעם, תפס אותו על חם, רב הונא בן רדא רב יהושע. אמר לו, למה אתה מתבייש ממני? מה, אתה חושב שאני נפגעתי? אני באמת כבר הייתי שם למעלה, אתה לא טעית במה שאמרת. באמת היו צריכים להכין את החריכים. כשאני באתי למעלה לשמיים, אז הקדוש ברוך הוא ישב שם, אמר, הבן אדם הזה הוא וטרן. כל המעביר על פשעיו, מעבירים לו, מעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. אם הוא לא מקפיד, אז מה אם שהוא נחלך אותו קצת? טוב, בשביל זה יש מכונת כביסה, יאללה. אם לא יצא ב-40 מעלות, יצא ב-50 מעלות. אם לא ב-50 מעלות, תחבס אותו שוב פעם. אל תת. למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. אם אתה עובר על פשע, הקדוש ברוך הוא נושא לך גם על העוון. אז אם אתה מבטל, תדע לך, זה סגולה גדולה להצליח בדין. העצה טובה, זה לא רק הלכות לימות המשיח. איך אני יכול לאחד את עם ישראל? איך אני... נכון, אז את עם ישראל אתה לא יכול. אבל משהו קטן אתה כן יכול. אתה יכול לוותר למי שכן פגע בך, למי שפעם הציק לך, למי שפעם... זה אתה יכול, נכון? העצה טובה, לזכות בדין. מישהו קצת שפך לך, מישהו ציער, זה לא חסר דוגמאות ומקרים. סיפר הנכד של הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, שפעם הוא הגיע ליד הבית של סבא שלו, הרב שטיינמן, והוא רואה שרוצים לבנות שם, בא מישהו עם תוכניות של בנייה ורוצה לבנות את החדר השפעה של הבניין הסמוך, רוצים לבנות ליד הסוכה של הסבא, מרן הרב שטיינמן. אז מהנכד, מיד, זה לא ייתכן. אתם תבנו את החדר השפעה של כל הבניין ליד הסוכה של הסבא שלי. מיד, בא לרב שטיינמן, סבא, ככה וככה. רוצים לבנות את החדר השפעה. אז הוא שואל אותו, הרב שטיינמן, שואל את הנכד, תגיד לי, אם אתה היית עכשיו במלון, היית הולך למלון 7 ימים, ואתה מהחלון של החדר של החדר שלך במלון, אתה רואה שרוצים לבנות חדר השפעה של בניין סמוך ליד החדר שלך במלון. גם כן היית מקים רעש, אני אומר, אני הולך לקבלן, לדבר, גם? אמר, לא, מה פתאום, שם אני סך הכל שבוע. אמר, לא, אני גם כן בסוכה רק שבוע, תעזר. לא, סבא, זה לא ככה, צריך לדבר. אמר לו, תעזור, לא צריך, לי זה לא מפריע, לא צריך להתווכח בשביל זה. הוא אומר, טוב, באמת הוא לא דיבר עם הקבלן ולא כלום, הוא ישיר. אומר, אבל סוף דבר, אם אתה רוצה כבר לדעת, זו התוכניות של הבנייה השתנו ולא עשו את החדר השפעה שם. אתה רואה כמה חוכמה יש פה? אתה סתם בונה מריבות על כלום. בסופו של דבר הם מעצמם לא בנו את זה שם. אבל ויתרת. אמרתי, תדעו לכם, מי שמבטר לא מפסיד. נראה לך שהוא מפסיד. הוא לא מפסיד. סיפר יהודי, יהודי שגר בביתר, והוא אומר, יום אחד, השכן שלו בנה מעליו, ובנה בלי אישורי בנייה ובלי כלום, בצורה שזה באמת מפריע לו. זה מחשיך לו את כל המטבח, מחשיך לו את כל הזה. הלך, דיבר איתו, רואה שהבן אדם, תדבר לעץ ולאבן. לא מגיב, הוא לא עונה לעניין. תבע אותו לדין תורה. הדין בדין תורה, אם אתה תובע מישהו, אז הנתבע יכול להגיד לך, טוב, אני רוצה בית דין פלוני. אתה צריך לרקוד עכשיו לפי החליל שלו. הוא לא אומר, אני לא רוצה לבוא. הוא אומר, אני רוצה לבוא. אבל דין תורה, איפה יצא? אצל הדיין שאני אבחר. טוב, בסדר, אני אלך איפה שאתה תבחר. אני צודק בדין, מה זה קשור? דין תורה לדין תורה. טוב, אומר לו, בסדר. איפה אתה רוצה? אומר לו, אני רוצה שנלך לחכם בן ציון, חכם בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה. אמר לו, בסדר, בוא נלך לשם. קבעו זמן, הלכו לחכם בן ציון. הגיעו אליו, אז חכם בן ציון שומע את התובע, שומע את הנתבע, הוא הבין, התובע צודק, אין מה לעשות. אתה בנית לא כמו שצריך.
טוב, מה אתה רוצה? אין, הוא מפריע לי לבית. שיערוז את זה. אז הוא אומר לו, תשמע, כמה זמן כבר בן אדם חי? תשמע לי, תוותר. אומר לו, הרב, מה, איך אפשר? זה משיך לי שם על כל המדבר, משיך לי את כל הזה. אמר לו, תראה, אתה לא חייב. אבל תשמע לי, הצעה טובה. תוותר. אומר, תראה הרב, אני רק בגלל הרב, אני מוותר. ויתר, חזר לבית, עכשיו הוא צריך לשכנע את אשתו, למה כשהמטבח חשוך זה יותר טוב? כי ככה הרב אמר. מעשה שהיה. הוא מספר שאחרי חצי שנה, אותו יהודי שבנה לא כמו שצריך נפטר. האלמנה עברה לגור בבית של הילדים שלה, והבית הוצא למכירה. הוא בא, אמר, אני בר מצרה. אני הראשון, אם כבר מסיים את הבית למחירה, אני הראשון. הסתדרו על מחיר טוב, הסדר את השלומים נוחים, הוא קנה את הבית, הוא אומר, עכשיו אני נהנה מכל מה שהוא עשה, כל המרפסת הגדולה שהוא עשה, עכשיו אני נהנה. אם אני הייתי עומד על שלי, והייתי הולך איתו עד הסוף, תהרוס. וכמה חכם בן ציון אמר לו, מההתחלה, כמה זמן בן אדם חי? כאילו ניבא ולא ידע מה ניבא. כמה זמן בן אדם חי? לא התכוון לקלל פה מישהו חלילה. אבל הוא אמר, כמה זמן? 70, 80 שנה. הוא לא ידע שזה ככה יהיה אחרי חצי שנה ואתה תקטוף את הפירות. תראו, כמה שבן אדם מוותר, לא תפסיד, גם אם נראה לך שבאותו רגע אני מפסיד. כן, אותו רגע אני מפסיד, יחשבו עליי שאני כזה נבח, לא יודע להגיב, לא יודע לעמוד על שלי, על גבי חרשו הורשים, ידרכו עליי. לא תפסיד לעולם, תוותר. וזה הייתה טובה לזכות בדין. למי נוסע עבור, למי שעובר על פשע. תוותר ותוותר, וכמה שיגידו שאתה לא ידע לעמוד על שלך, ובאו עליך כל הברכות האלה, הורדפוך והשיגוך, הפסוק אומר. מה שמגיע לך, גם אם אתה תברח מזה, זה ירדוף אחריך וישיג אותך. כי אתה מגיע לך, תקבל את זה, לא יעזור לאף אחד. מה שלא מגיע לך, גם אם תרדוף אחרי זה יברח ממך. זה דובר אחד, מה שקשור לאתם ניצבים כולכם, מצד האחדות. אבל עוד דבר, ואנחנו ניגשים לפני ההתחלה של עשרת ימי תשובה. עשרת ימי תשובה, אלו הימים, הגמרא אומרת, כתוב קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. אז מה כתוב? קרוב השם לכל קוראיו. אז מה זה שהנביא אומר, דרשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב? מה זה קראו בהיותו קרוב? כאילו יש זמן שהוא קרוב, יש זמן שהוא לא קרוב. אומרת הגמרא, אלו ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. אז מה זה קרוב השם לכל קוראיו? תסתכל מה הפסוק אומר, לכל קוראיו, קוראיו לשון רבים. בציבור, בציבור, אז כל אשר יקראו באמת. אבל קראו בהיותו קרוב, תדע לך, בימים האלו, מראש השנה עד יום הכיפורים, עשרת הימים האלו, הקדוש ברוך הוא קרוב גם ליחיד. גם ליחיד יש כוח ועוצמה של תפילה. שבן אדם מתפלל, ובן אדם מבקש, ושופך את כל מה שהוא רוצה לפני הקדוש ברוך הוא, לפני מה שהוא צריך. כל מה שאדם צריך שישפוך, ויגיד לקדוש ברוך הוא בימים האלו, מראש השנה עד יום הכיפורים, אדם ישפוך, ואדם ירגיש שכל התלות שלו זה רק בבורא העולם. וכל השנה, כל ה-375 יום של השנה המעוברת שתבוא עלינו לטובה, זה 385 יום. אבל 10 ימים זה 10 ימי תשובה. אז נשאר לנו 375 יום. כל ה-375 יום שהבאים עלינו לשלום, תדע לך, זה נקבע עכשיו, בזמן הזה. ב-10 ימים האלו, והכל בידיים שלנו. זכורה לי שאמרתי את זה בשנים שעברו, אבל תמיד טוב להתבונן על זה, כי זה דבר שהוא באמת מחזק. אמרתי את זה לפני 15 שנה, מבא אלעזר, זכר צדיק לברכה. בשלושת הרגלים, אז יש לנו מצווה. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך. המצווה, תעלה לרגל. לשכנו תדרשו ובאת שמה. בראש השנה ויום הכיפורים אין לנו מצווה לעלות לרגל. אין מצווה. תתפלל איפה שאתה, אתה נמצא בברכיה, אתה נמצא באשקלון, באשדוד, באשר ושם, תתפלל. למה אין מצווה לעלות? מה יותר טוב היה? יש משהו יותר טוב. ראש השנה, יום הדין, כל בעל העולם עוברים לפניו כבני מרון. אני אעלה לבית המקדש, אסתכל שם על עבודת הכהנים, לפני שהכהן נכנס להקריב איזה קורבן או משהו, אני אגיד לו, שמע, יש לי פתק פה של מישהו לברכה, תברך אותי שם, לפני שאתה נכנס מול המזבח, כשאתה רואה את הכתורת עולה,
יש עת רצון גדולה. למה? יום הכיפורים. הכהן הגדול נכנס לפני ולפנים. כולם רואים, הלשון של זהורית הייתה מלבינה. יש משהו יותר טוב ממה שאני אגיד לכהן הגדול. תזכיר אותי שם, כשאתה נכנס לקודש הקודשים, עומד, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד בבואו לכפר בקודש, תחשוב עליי ככה חזק, שיהיה לי שנה מבורכת. למה אין מצווה? אין מצווה. אתה רוצה, אתה עלה, אבל אתה לא מקיים מצווה, תעשה. אז הוא אמר דבר גדול, כל השנה, שלוש רגלים, יש לך מצווה לעלות ולשאוב את רוח הקודש שמה, בבית המקדש. יש, בראש השנה ויום הכיפורים, כל מקום. איפה שאתה נמצא, למה אתה עולה לשם? אני נמצא פה בברכיה, גם פה יש. באשר הוא שם. זה עוצמה, זה משהו גדול. איפה שאתה נמצא, יש לך מדרגה כאילו אתה נמצא שמה. קדוש ברוך הוא כראו ביותו קרוב, הוא נמצא פה. איפה שאתה נמצא, איפה שאתה נמצא. כמה אדם צריך לנצל את הימים האלו, ימים גדולים מאוד. אחר כך, כאב ראש, כאב בטן, בכסלב, טבת, הילד לא מרגיש טוב, פה בן אדם קצת, מישהו הציק לו, צייר אותו, וזה. עכשיו בן אדם יכול לפעול את כל הדברים, להמתיק את כל הגלולה. הנה, אתה יכול עם עוד תפילה ועוד תפילה ועוד קבלה טובה ועוד מעשה טוב ועוד חסד עם השני, אתה יכול לפעול גדולות ומצורות, וזה בידיים שלנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו. אמנם ראש השנה זה יום המשפט, אבל לנו יש תקווה גדולה, לנו יש, אנחנו אומרים קווה אל השם, חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. התקווה שלנו, קודם כל אנחנו אומרים למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה, וכל הזדים כרגע יובדו, מלכות הרשעה מהרה תעקר, ותשבר, ותחלם, יש מוסיפים, תמגר, תשמידם, כל מיני נוסחאות. אבל זה מוזר, אנחנו פותחים, למינים ולמלשינים אל תהי תקווה. אחר כך אתה אומר, תעקר, תשבר. תגיד על ההתחלה, ריבונו של עולם, למינים ולמלשינים ולמשומדים, תחלם, תשמידם, תעקר, תמגר, ישר תלך על גדול. למה אתה קודם כל אומר, למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. וכל הזדים כרגע יבדו. למה אתה הולך קודם כל מהקל לכבד? שמעתי דבר נפלא. התקווה של הבן אדם, אנחנו אומרים, אל יבושו ביקובך, אל יבושו קובך. כשבן אדם מקווה אל השם, בעצם זה שהוא מקווה אל השם, כאילו הקדוש ברוך הוא צריך לתת. שלא יהיה, אתה לא דבש את הפירמה, ריבונו של העולם, אנחנו סומכים עליך, אתה צריך לתת. אנחנו בנים שלך, בנים אתם, להשב אלוקיכם, אבינו מלכנו. עשה למענך אם לא למעננו, גם אם אנחנו לא ראויים. אבל מה, יגידו שאנחנו סומכים עליך ואנחנו, הצ'ק חזר, אין כיסוי. לך אין כיסוי מספיק, אתה הרי מלך העולם. אז קודם כל, כשאנחנו באים ורוצים להגיד שתעקר ותשבר את המינים והמלשינים, אז אני אומר, ריבונו של העולם, קודם כל, פנצ'ר להם את הגלגל. תגיד למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. שלא תהיה להם אמונה. למינים ולמלשינים, אל תהי תקווה. אם אין לו תקווה, אם אין לו את הרמת פנים שהוא מרים פנים לקדוש ברוך הוא, אז אני כבר יכול להגיד, ריבונו של העולם, הוא לא מרים פנים אליך. הוא לא בוטח בך, אם הוא לא בוטח בך, לך עד לעשות, חסל אותו. אבל כל זמן שהוא בוטח בך, גם אם הוא מין, וגם אם הוא מלשין, וגם אם הוא אפיקורס, כופר גדול, כל זמן שהוא סומך על הקדוש ברוך הוא, כביכול, הקדוש ברוך הוא מובטח. אני לא יכול לבייש אותו, אני לא יכול להחזיר פניו ריקם. ואנחנו הרי מקווים לקדוש ברוך הוא, ומחכים לו, וכל דבר, ריבונו שלו, אני כלום, אפס אפסים, משלי אין כלום. הכל בך. רגע שבן אדם זורק את כל, את כל הסקים, את כל הפקלה שלו, זורק לקדוש ברוך הוא, אז למענך אם לא למעננו, אז הקדוש ברוך הוא עושה. המדרש אומר, זה משל, למה הדבר דומה? אומר משל, איזה בן אדם אחד תפסו אותו באישון לילה. היה אדוני, מה אתה עושה פה באמצע הלילה? גנבים מסתובבים באמצע הלילה. לא, אני מתחיל לספר להם סיפורים. ראה שזה לא הולך, אמר להם, אני בן דוד של המלך, מה אתם תופסים בי? אני מחר בבוקר אדבר עם המלך, יעניש את כולכם, אתה ככה קוראים לך, נכון? אתה השוטר ככה וזה, מחר תראה. הם תפסו אותו, אמרו, טוב תראה, לשחרר אותך אנחנו לא יכולים. אבל אם באמת כמו שאתה אומר, אנחנו מתנצלים. לא תופסים אותו, מחכים עד אור הבוקר. בבוקר, באים אותו, מביאים אותו למלך. המלך אומר לו, אדוני, פעם ראשונה שאני רואה אותך, לא ידעתי שיש לי בן דוד כזה. אמר לו, אדוני המלך, אבל אף על פי כן, אני אמרתי שאתה בן דוד שלי. אם עכשיו יגיע אישהו אותי, ישים אותי בבית כלא, בעולם, ברחוב, יגידו, הבן דוד של המלך בכלא. זה מבייש אותך. המלך מוכן, אבל טוב, אתה יודע מה? רק בשביל זה, בשביל השם שלי, לא בשבילך. אתה, שתי סתירות האלה מגיע לך.
אבל בשבילי אני משחרר אותך. כך אנחנו אומרים, ריבונו של עולם, לא בשבילנו. למענך עשיו לו למעננו. למענך, גם אם לא מגיע לכם, טוב, אין מה לעשות, צריך לשחרר אתכם, צריך לתת לכם. ככה גם אנחנו אומרים, אל ירושו ביקובך, אל ירושו, עצם התקווה שאנחנו מקווים לקדוש ברוך הוא, ואנחנו יודעים שהכל ממנו, זה לבד כבר מספיק. על אחת כמה וכמה שבן אדם מקבל על עצמו חיזוק, בן אדם מקבל על עצמו כן לשנות ולראות במה שהוא כן יכול לעשות. זה על אחת כמה וכמה, כמו שהרמב״ם אומר, בעל תשובה, וזה אני מסיים. רבנו יונה החסיד עשה שערי תשובה. יש לו שערי תשובה, שזה ארוך, לא כל כך ארוך, אבל ארוך. אחר כך כתב איגרת התשובה, ואחרי איגרת התשובה כתב יסוד התשובה. כאילו איגרת התשובה זה יותר קצר, יסוד התשובה זה יותר קצר. ביסוד התשובה רבנו יונה כותב, איך עושים תשובה? מה עושים תשובה? אומר רבנו יונה, תשובה זה שבן אדם יחשוב, אין לי שום עבירות. אם זה שום עבירות, אני סוחב מאחריי, השם ישמור, איזה רכבת של מלאכי חבלה. אומר רבנו יונה, ישליך את כל חטאותיו, כאילו היום נולדתי. ריבונו של העולם, אני היום נולדתי. היום אין לי שום עבירה. עכשיו יצר רע, הוא בא לבן אדם ואומר לו, שמע, אתה הרי לא צדיק כמו בבא סאלי, אתה בן כך לא תכוון בתפילות, אין לך שמירת העיניים, אין לך את זה, אז נו, אז בן כך. אבל ברגע שבן אדם אומר, אני היום נולדתי, הבגד שלי כזה נקי, למה שאני אלכלך אותו? בגד נקי היום, ככה חדש, קיבלתי אותו לא מהמכבסה, מהמפעל, היצרן. אז אני צריך להיזהר, שמור עליו, לא ללכלך אותו. הוא אומר, רבנו יונה, זה היסוד. יש עוד הרבה שערים לתשובה, אבל הדבר הראשון, אני היום ילידתיך, היום, זה היום תחילת מעשיך. מהיום אני מתחיל, דף חדש, לא מעניין, נכון, עשיתי, לא מעניין אותי מה שעשיתי, עכשיו אני מתחיל. אומר בהמשך, אחרי שבן אדם יתחזק, אז פתאום טוב, אז אל תשכח שפעם היה לך איזה עבר מפואר, אבל אחרי שאתה כבר חזק. אבל בהתחלה, האומנות של יצר רז, שהוא בא לבן אדם ואומר לו, אתה שייך לאלה שבן כך. אתה בן כך ככה, בן כך, לא, אני לא בן כך. זה תפנה לבטלנים אחרים, אני לא כזה. וזה היסוד של הדבר. אדם יתפוס את הימים האלו, 10 ימים, כראו ביותו קרוב, במה שבן אדם יתפוס, בתהילים, בחיזוק, בלימוד, בבן אדם לחברו שיעביר, בכל מה שהוא יכול, נראה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, נתת לנו את הימים, אנחנו מנצלים אותם, והקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו ברחמים, ברצון, ויזכה אותנו השנה בעזרת השם, שתהיה שנת גאולה וישועה. הקדוש ברוך הוא יגזור עלינו ועל כל כלל ישראל גזרות טובות. ובטל עלינו כל גזרות קשות ורעות. יזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, אתם וכל בני ביתכם. ובעזרת השם יקוים בכל אחד, ואתה שלום, וביתך שלום, וכל אשר בך שלום. אמן. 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 אמ